Adonai Agedu Lord, Atzibur Alatifarat, Vanasamah. I may be seated, Ben. What page? You can stand next to the copy. Come here. You can stand here next to me. Come here. Somebody needs to stand here. Watch. Please. Is there? He has one. You want this one? Stand there, okay? ובולוג בן ציפור, מלך למאו, בועד ההיא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת. העולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. יעמוד. נחום בן שמואל. שני. We're going to do a מישה בירך for the birthday boy. מישה בירך אבינו אברהם יצחק ויעקב יברך. איזה בן יעקב? רחל בת... כל מה ש... רק פשוט. שלה, יום הולדת.
את כל משפחתו בעבור של... וכל הקהל הזה, וכל ה... בעבור שיהיה לו שנת הצלחה, בגשמיות וברוחניות. בעבור של לכבוד המקום, לכבוד התורה. חייס, הקדוש ברוך הוא ישמור, היי, ואתם בכל תורה וצוק מנהנק, ואנחנו בשבילך ברכה והצלחה. הו מעשה ידיו, כל ישראל אחר, אבי נאמר, אמן. Which Ezra, a good year, a sweet year, filled with ברכות. Build a mikveh and... You should be able to build a mikveh. Amen. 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 וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור ותרו אשר על הנהור ארץ בנעמו לגרולו למור הנה עם יוצא ממצרים הנה חסות עין הורס הורס והוא ישב ממולי وعدتو لخنورو ليثوم عزا كعزمه من معني وليخا نكبو وغرج النوم هوراز كي يودع دي أشر دبور أخم وروخ وأشر دور يوار וילכו זגני מואב וזגני מדיון וקסומים ביודום ויובו אל בלעום וידברו אלו דברי בולום חייב להם לטב תוכנו, שתהיה אדוני, נותן התורה. אמן! יעמוי דחיל, חזקיה, שלישי. כן. אדנו ימוחם רבונו מבורך ועדנו ימברוך ברוך אדנו ימברוך לעולם ועד ברוך אדנו ימברוך לעולם ועד ברוך אתה אדנו אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדנו נותן התורה אמן אמן ויאמר עליהם לנופו הלילה והשיבות ידכם דובור כאשר ידבר אדנוי אלוהי וישבו שרי מואב עם בלעום ויאבו אלוהים על בלעום ויאמר מי הו אנושים אוהלה אדמוך ויאמר בלעום אלו אלוהים בולוג בן ציפור מלך מאוב שולח אלוהי הנה הום היוסה ממצרים ויחסת אין הורה אורס עתו לחוקו בו ליבדו אותו אולי אוכל, אולי אוכל ללוחם בו וגרשתי ויאמר אלוהים על בלעום לא תלך עמם לא תור את העום הזה, את העום כי בורחו ברוך אתה אלינו, אלינו מלאכו אלום, אשר נתן לו, נזול אלם, מדבע יהיה אלום, נתן בתכנו,
ברוך אתה אלינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו,